מי זה שם? מי זה שם? הסתכלו עליי, הסתכלו עליי. אם עוד לא הבנתם שאני עושה את זה על אמת, 1001 שירים קרויים לי בכספת, שיר אחרי שיר, השיר שלי מדקלמת, מזהים אותי ברחוב, אני לא יכול ללכת בעיר שלי. בחורות שאני לא מכיר שמות כבר את השיר שלי, היה להם ספק ואף אחד כבר לא יגיד לי, הורג אותם על אמת, זה אפילו לא הביט שלי, למרות שאני בת 13 הפכתי את זה לביט שלי. לא הולך אחורה, יש את כל הזמן בפור עליך, ספרינט על הביט, יש מצב שנחשוב עליך, חרוזים בראש שלי מהבוקר עד הערב, גם כן בבית ספר, גם כשאני בבית, בחורף ובקיץ, הפלור שלי טייט, אף אחד בגיל שלי לא יכול עליי, בוקר טוב לכולם ישנים על הידיים, חבל. וכל החבר'ה שלי יודעים, זה תמיד נמצא עליי, ומאז שאני קטן הפלור נמצא אצלי בדם. מי זה שם? מי זה שם? הסתכלו עליי, הסתכלו עליי. וכל הכיתה יודעת על איך שאני זז, אני עולה על שולחנות ועושה להם את הראפ. מי זה שם? מי זה שם? הסתכלו עליי, הסתכלו עליי. תראו את איך היא זזה על הפלואו שלי, אושי נותן לה מוטיבציה, אני לא מפסיק, לא רוצה אז לא צריך, רק אל תתבכיין כשתראה אותי בטופ של הברנצ'ה, נשמע בראש שלי אני נמצא שם, 20 רגליים לגיל 16 ומעלה, נשמע שהם בשוק, זה גורם לי רק לצחוק, זה גורם לי רק לרצות, על עוד ביטים לעלות, אני רק רוצה לדפוק לכולם פה את הערב, הם לא מבינים את הקשר, עסוקים מדי בלנתח את המסר, הפלואו שלי חשמל ואצלם יש קצר, מביא לכולם מרס כאילו זה שש ראפרים גדולים ממני בשבילי הם ברקפסט, כמו ארוחת בוקר לפני הבית ספר, כשאני הולך לעשות לכם אל תחכו לי בסיבוב כי אני לא הולך לראות אתכם. וכל החבר'ה שלי יודעים זה תמיד נמצא עליי, ומאז שאני קטן אפילו נמצא אצלי בדם. מי זה שם? מי זה שם? הסתכלו עליי, הסתכלו עליי. וכל הכיתה יודעת על איך שאני זז, אני עולה על שולחנות ועושה להם את הראפ. מי זה שם? מי זה שם? הסתכלו עליי, הסתכלו עליי. לא מסתנבר מהפלאשים של הטלפון, זה עושה לי טוב בדרך נכונה, אני יודע מה הולך לקרות ואיך שהבנות בשכבה זזות עושה לי טוב, חלמתי על קהל ועכשיו אני יכול לקפוץ מהבמה, 5 שירים בחוץ אני עולה רמה, יש לעיתים בשפע אל תשאל כמה, אף על עצמי, החבר'ה שלי איתי וכל המשפחה איתי, באש ובמים היא עם החלום שלי, אני לא עוצר עכשיו, יש גביע להביא הביתה, איך לעצור כשיש לי פלוס במסה, אני רץ על הביט והמנגינה רצה, היי. וכל החבר'ה שלי יודעים זה תמיד נמצא עליי, ומאז שאני קטן אפילו נמצא אצלי בדם. מי זה שם? מי זה שם? הסתכלו עליי, הסתכלו עליי. וכל הכיתה יודעת על איך שאני זז, אני עולה על שולחנות ועושה להם את הראפ. מי זה שם? מי זה שם? הסתכלו עליי, הסתכלו עליי.